חדשות הלילה. השגרירות האמריקנית עוברת לירושלים. במקביל למתיחות בבירה, צהל נערך לעשרות אלפי מפגינים בגבול הרצועה. צהל קורא לאזרחי הרצועה, אל תתקרבו לגדר המערכת. חשש גם מאימותים ביהודה ושומרון. בוקר טוב. ישראל חוגגת לאחר הזכייה הגדולה. הנציגה שלנו לאורוויזיון קוצרת שבחים גם בקרב שכננו. אנא, איוה הלולד ולרבי, לסטו דומייתק. ואם כבר Not Your Toy, 82 שחקניות צעדו בדממה על השטיח האדום, במחאה על חוסר השוויון המגדרי בתעשיית הקולנוע. Women are not a minority in the world, yet the current state of our industry says otherwise. וגם, הפועל באר שבע חוגגת אליפות שלישית ומתוקה ברציפות. הלילה גם חיפה נצבעת באדום. שלום לכם, לילה טוי. תכף נחגוג את היום שאחרי הזכייה הגדולה של נטע ברזילי באירוויזיון, אבל קודם כל לירושלים, שם ציינו היום 51 שנים לאיחוד העיר, עם ציפייה גדולה למחר. אז תעבור שגרירות ארצות הברית לבירה. המשלחת האמריקנית נחתה בישראל כבר היום, ואחר הצהריים נערך לכבודה טקס קבלת פנים. הנה דברים שאמר שם ראש הממשלה בנימין נתניהו. Move your embassies to Jerusalem, listen to this, move your embassies to Jerusalem because it advances peace. The truth is that under any peace agreement you could possibly imagine, Jerusalem will remain Israel's capital. טוב, אנחנו עוד נחזור לטקס. לפני זה, ברקע החגיגות והדברים האלה של נתניהו בצהל, נערכים ל-48 שעות של מתיחות C בגבול עזה. עשרות אלפי מפגינים פלסטינים צפויים לצעוד לכיוון גדר המערכת במחאה על העברת השגרירות האמריקנית לירושלים וגם כדי לציין את יום הנכבה מחרתיים. אלוף פיקוד הדרום הערב ערך תדריך למפקדים לקראת הימים הקרובים. צה"ל קורא לאזרחי הרצועה, אל תתקרבו לגדר המערכת, אל תשתפו פעולה עם ארגון הטרור חמאס. אנחנו נמשיך להגן על אזרחי המדינה, אנחנו נמשיך להגן על הגבול, הכוחות שלנו מוכנים, הכוחות שלנו נחושים לעמוד במשימה. לילה טוב, רועי שרון, כתבנו הצבאי בירושלים. אז איך באמת צהל נערך לימים המתוחים הקרובים, במיוחד לאור העובדה שאנחנו רואים שחמאס מיישם את המסר של הנייה מסוף השבוע שקורא למפגינים לעשות כרצונם? לילה טוב, רינת, לילה טוב. אנחנו נמצאים במלון הר ציון, כאן מאחורינו העיר העתיקה. במערכת הביטחון יש דריכות, אף אחד לא יודע בדיוק איך זה יתחיל מחר ואיך יסתיים השבוע הדרוך הזה שלפנינו. היה אפשר לראות היום את התמונות שיצאו מרצועת עזה, תמונות שבהחלט מלמדות על מה החמאס מתכנן. החמאס היום פירק את העמדות, מין עמדות כאלה שהיו במרחב הגדר כדי לעצור את הפלסטינים, כדי להראות בעצם שיש שם בעל הבית, עמדות שחמאס הקים כבר מאז צוק איתן, והיום חמאס פירק לגמרי את העמדות האלה, והמסר הוא לעשרות האלפים הפלסטינים שצפויים אחר להגיע כדי להפגין, להתפרע. זה בעצם איש הישר בעיניו יעשה, אנחנו לא פה, אתם רשאים שם להשתולל, להסתער לכיוון הגדר, וזה התרחיש שממנו חוששים בצהל של עשרות אלפי פלסטינים מסתערים לגדר ואולי גם חלילה מצליחים לחדור לתוך שטח ישראל. ולכן האתגר של צהל, צהל נערך אל זה כבר כמה שבועות, אין אימונים, צהל הפסיק את כל האימונים והוריד מספר גבוה של גדודים גם ליהודה ושומרון, אבל בעיקר לאזור רצועת עזה, זה קודם כל להימנע מנפגעים בצד שלנו, בצד הישראלי, גם של אזרחים וגם של חיילי צה"ל. ודבר שני, האתגר הוא למנוע חדירה המונית לתוך שטח ישראל. ודבר שלישי, ככל שהדבר ניתן, הוא להימנע מהרג המוני של פלסטינים, מה שעלול לייצר דה-לגיטימציה לישראל. כל זה צפוי להתחיל מחר, העברת השגרירות לירושלים, יום שלישי יום הנכבה, ולפנינו גם יום שישי הראשון של הרמדאן, ולכן הדריכות הגבוהה במערכת הביטחון. תודה רבה לך, רועי שרון. לא רק הצבא מתכונן, אחרי תקופת ציפייה ארוכה מאוד, מחר זה קורה. טקס פתיחת השגרירות בבירה, אורי לוי וזאב קם, כתבנו, אתם בשכונת ארנונה, ליד בניין השגרירות החדש, זה נראה טוב מאחוריכם, זהו, הכנות אחרונות, נכון?
שלום שלום רינת, לילה טוב רינת, אנחנו כאן בבניין הקונסוליה, בעצם הפעם האחרונה שקוראים לקונסוליה זאב. השעות האחרונות של הקונסוליה. נכון, כי מחר איתי יש שגרירות, שינוי בהגדרה, לא שינוי במבנה. תשמע, אתה ואני ברי מזל, אנחנו פה במקום שבו מחר רק 800 מוזמנים יזכו להיכנס אליו, והדבר שאותי לפחות הכי מדהים בעניין הזה, זה שהאמריקנים כל כך פדנטיים ומקפדים על הסודיות, העמימות, מי המוזמנים, אותם ברי מזל שיגיעו מחר לטקס. הבטחה אדירה כאן מסביב, אנחנו יודעים שכל האזור כאן נסגר, מוקדם מאוד, חלק ממנו אפילו היום בערב נסגר, גם לתושבים שגרים כאן אי אפשר יהיה להיכנס לכאן מחר, ויש כאן המון המון כוחות ביטחון, כולל כוחות ביטחון אמריקנים, ראיתי אותם כאן, את חיילי המרינס מסתובבים בתוך המבנה הזה, זה האנשים שהגיעו במיוחד עבור הטקס הזה, מובטח מאוד, לא מפתיע, נכון? בהחלט לא, ככה האמריקנים עובדים, חג ירושלים שמח כאן מהשגרירות, בעוד 24 שעות בירושלים. חג שמח גם לכם וגם לך, מיכל רשף, שאת באמת היית ברת מזל, כי את היית בטקס קבלת הפנים. איך היה לפגוש את איוונקה וג'רד? כן, אבק כוכבים בקבלת הפנים. איוונקה יעל, יש לומר. איוונקה יעל, נכון, שהתגיירה. אייליסט שצריך לומר, גם איוונקה, גם ג'רד, גם סטיב מנוצ'י. כן, משלחת מאוד גדולה, 250 איש, ראשי ארגונים יהודים וסנטורים, וסנטורים מכהנים, סנטורים לשעבר, וכאמור, ג'רד ואיוונקה, ג'רד קושנר שהוא יועצו של הנשיא ואיוונקה ביתו. בואי נתמקד רגע בראש המשלחת הזאת, סטיב מנוצ'י. כן, שר האוצר האמריקאי, הוא מוביל את המשלחת הזאת מטעם הנשיא טראמפ. הנשיא טראמפ, כמו שאמרנו, לא יגיע אלא ישלח ברכה מצולמת. אנחנו מדברים על אדם בן 55, אב לשלושה ילדים, שהגיע בכלל ללא רקע פוליטי, הרקע הפוליטי היחיד שלו בעצם הוא זה שהוא היה תורם למפלגה הדמוקרטית דווקא. מעניין, דווקא לדמוקרטית. אגב, מה הסיבה שהוא ראש המשלחת הפעם כדי לפקח על כל העניין של הסכום ששמענו את טראמפ אומר שהוא יעשה את זה ב-150 אלף דולר, את כל הסיפור של השגרירות? כן, טראמפ באמת לפני יומיים דיבר על כך שבהתחלה השגרירות הייתה אמורה, העברת השגרירות הייתה אמורה לעלות מיליארד דולר, והוא הצליח להוריד את זה ל... לתצץ את זה משמעותי. כן, האיש והמסע ומתן. אבל סטיב מנוצ'ין בסופו של דבר הוא איש אמונו של הנשיא טראמפ, אולי אחד האנשים שהוא סומך עליהם יותר מכל, וגם הוא בעצמו נוטה לשבח את הנשיא מתי שהוא רק יכול. בוא נראה קודם דברים שהוא אמר היום בטקס קבלת הפנים. As Treasury Secretary, I am committed to use our financial tools to the maximum amount possible to cut off terrorists and the regimes from the financial systems and to disrupt their access to resources until they change their behavior. These tools do work. ואת הזכרת מערכת יחסים מאוד קרובה בין השניים. כן, נכון. הוא אחד האנשים שנוטים הכי הרבה לשבח את הנשיא, לתמוך בו, לא משנה אם זה מדיניות כלכלית או המדיניות שלו לגבי פוטבול או גזענות, לא משנה מה, הוא עומד מאחורי הנשיא. ואולי אחת הדוגמאות המובהקות, מרס 2017, שהוא משבח את הגנים המושלמים, שימי לב, שיש לנשיא. בוא נשמע. This guy's got more stamina than anybody I've ever met. I mean, I thought I was in good shape. I traveled with him all the time. I mean, it's unbelievable. He's constantly doing things. So given his diet and exercise, how does he pull that off? He's got perfect genes. Must. He does. וואו, טוב, החנופה הזאת, כן, לגמרי, החנופה הזאת לא משוזרת לו, כי יש... יש הרבה ביקורת. הוא שונה במחלוקת, בוא נאמר, בקרב הציבור האמריקני. כן, סטיב מנוצ'ין הוא לא בדיוק הבחירה שהיית מצפה מאדם שהבטיח מה שנקרא לייבש את הביצה, משחיתות ומי שהבטיח להפוך את וושינגטון. בעצם סטיב מנוצ'ין הוא בא מוול סטריט, בא איש של גולדמן סאקס, היה שם המון שנים. הוא טוב לעשירים, זה נכון, הוא מגיע מוול סטריט, ומי שהיית מצפה מהילרי קלינטון אולי לשים בתפקיד הזה, הוא קשור לגולדמן סאקס, אחד הבנקים שהסתבכו במשבר הכלכלי ב-2008, ויש עליו כאמור לא מעט ביקורת, בין היתר שהוא מנותק, שהוא מתכוון להפחית מיסים, בהפחתת מיסים שתעזור דווקא לעשירים, לעשות דרגולציה על הבנקים, כך שהוא לא טיפוס הכי נוח מהבחינה הזו. ובין היתר, הוא אחת ההסתבכויות שלו לאחרונה, לאחר שהוא נכנס לתפקיד, הייתה כאשר הוא ביקש לטוס לירח הדבש שלו, במטוס של הממשל. אם יש לנו זמן, אולי נראה את הבדיחות
שצחקו עליו אחר כך בעקבות הבקשה הזו. הנה. Multi-millionaire Treasury Secretary Steven Mnuchin formally requested that he and his new wife Louise be allowed to travel in style in a government jet on their honeymoon to Europe. It's true. A man worth an estimated $300 million asked to use a government jet for his European honeymoon. And that is really saying something for Mnuchin, considering that he invested in Collateral Beauty, a movie that was, and not a lot of people know this, a movie. אוקיי, טוב. השלב הבא שאותם חבר'ה שדיברנו עליהם מקודם זה לחשוף את יוזמת השלום אחרי השגרירות. תודה רבה, מיכל רשף. תודה, עינת. טוב, שימו לב לזה. בין שלל ההשלכות של העברת השגרירות האמריקנית לירושלים, הנה אחת מעט שונה. מהיום אמרו ביתר טראמפ ירושלים. הנה, אתם רואים? זאת לא בדיחה. חגיגות העברת השגרירות לבירה לא פסחו על מועדון הכדורגל, והוא הודיע על שינוי השם לכבוד האיש שיזם את המעבר ההיסטורי, הלוא טראמפ. 70 שנה המתינה ירושלים להכרה בינלאומית, עד שהנשיא טראמפ החליט להכיר בה כבירת הנצח של עם ישראל. כך נכתב בהודעה מטעם ביתר. מועדון ביתר ירושלים החליט לגמול לנשיא על אהבתו במחוות אהבה משלנו. מעתה תיקרא קבוצת המנורה ביתר טראמפ ירושלים. מאחורי היוזמה עומדים הבעלים אלי טביב, הוא מחזיק זכויות הניהול אלי אוחנה, אבל לפניהם יש איזשהו מכשול, תקנון ההתאחדות לכדורגל, שמאפשר להוסיף לשמה של קבוצה רק שם של אדם שאינו בין החיים. ביתר עדיין לא הגישה בקשה רשמית, ובהתאחדות וגם בשגרירות ארצות הברית לא מתייחסים נכון לעכשיו לשינוי השם המפתיע הזה, תודו. לא רק את העברת השגרירות חגגו היום בבירה, אלא גם את כ"ח באייר, יום שחרור ירושלים. נשיא המדינה נאם הערב בטקס הממלכתי לאיחוד העיר בגבעת התחמושת. הנה. 51 שנים לאיחוד העיר, וירושלים נמצאת בפרק השיא שלה בהיסטוריה. פורחת, יצירתית, שוקקת חיים, שוקקת תיירים. ירושלים, שהייתה מושא תפילתנו במשך 3,000 שנה, הייתה ותמשיך להיות מוקד הריבונות הישראלית. חגיגות יום ירושלים נפתחו הבוקר בישיבת ממשלה מיוחדת במוזיאון ארצות המקרא. הממשלה קיבלה שורת החלטות בהן הקצאה של 200 מיליון שקלים להקמת פרויקט הרחבל התיירותי לעיר העתיקה. ראש הממשלה נתניהו נשא דברי ברכה, וכמובן הוא גם התייחס לאירועי ליל אמש. בוקר טוי. טוב. בוקר טוב מאוד. בימים האלה ירושלים מתברכת בהרבה מתנות. קיבלנו עוד אחת אתמול בערב עם הניצחון המזהיר, המותח של נטע. והמתנה היא שהאירוויזיון יגיע בשנה הבאה לירושלים. ובינתיים חזרה להיום, בירושלים המונים גדשו את הרחובות בצעדת ריקוד הדגלים המסורתית. האנרגיה הזאת זה רק חלק מהאירועים שהקימה היום ירושלים ביום חגה. כתבתנו יערה שפירה מוסרת שהשנה עברו החגיגות כמעט ללא חיכוכים מיוחדים. בשעה זו מתקיימת עצרת ההודיה השנתית בישיבת מרכז הרב לציון 51 שנים לייחודה של העיר. ראש הממשלה נתניהו צפוי לנאום שם בהמשך. עד כאן יום ירושלים והחגיגות, עכשיו במעבר חד לאסון בערבה. שבועיים וחצי לאחר הטרגדיה שבה נהרגו 9 נערות ונער ממכינת בני ציון, היום המשטרה המליצה להעמיד לדין את המדריך בשטח, חביב ברדיצ'ב, באשמת הריגה. לפי חקירת המשטרה לברדיצ'ב היו כמה אינדיקציות להיתכנות של שיטפון בנחל צפית, בהם גם מייל מפורש מחברת חיזוי מזג אוויר, שהתריע בפניו שמדובר במקום שאסור להסתובב בו. בכל זאת, הוא החליט לצאת למסלול. את מנהל המכינה יובל כהן, המשטרה המליצה להעמיד לדין בגרימת מוות ברשלנות. במשטרה סבורים שכאן אומנם לא קיבל את ההחלטה הישירה, אבל הוא היה מודע לשינוי תוואי הטיול ולסכנות האפשריות. נגד החשודה השלישית, מדריכה במכינה שהייתה מעורבת בתכנון הטיול, עדיין לא התקבלה החלטה. כתבנו אסף פוזיילוב מוסר שההורים של ההרוגים כועסים על הנהלת המכינה שאינה מקבלת אחריות וגם לא מספקת להם דין וחשבון. ומכאן לפרשת אלון חסן, היום זה היה המועד האחרון בו יכלה הפרקליטות לערער על הזיכוי המהדד של בית המשפט המחוזי בבאר שבע.
כצפוי, זה אכן קרה. תמר אלמוג שלנו מוסרת שבהודעת הפרקליטות נכתב שבית המשפט טעה בהחלטתו וחסן עשה עבירות מרמה והפרת אמונים. חסן מצידו הגיב כבר ביום שישי על הערעור הצפוי של הפרקליטות. בחשבון הפייסבוק שלו הוא כתב שמדובר בבירור בשימוש לרעה בסמכות השלטונית, תוך פעולה בוטה ומתוך ניגוד עניינים בניסיון נואש להציל את כבודה ולא מתוך שיקול של האינטרס הציבורי. הוא גם ציין שיגיש עתירה לבגץ בדרישה לבטל את ערעור הפרקליטות. זה עוד ימשיך. מכאן לצרפת, הרשויות שם ממשיכות לחקור את פיגוע הדקירה שאירע אמש בבירה פריז, במהלכו נרצח אדם אחד וארבעה נפצעו. בעיתון הבריטי דיילי מייל דווח הערב שהאדם בתמונה הוא המפגע. על פי אותו דיווח שמו חמזת אסימוב, אזרח צרפתי, יליד צ'צ'ניה בן 21. הוא נורה למוות על ידי שוטרים דקות לאחר שהחל לדקור עוברי אורח בזמן שקרה על האקבר. בנוסף, עלה בדף האינטרנט של העיתון סרטון, בואו נשבע אותו מחבל אמונים לדאש לכאורה. Je fais cette vidéo pour prêter allégeance au calife Abu Bakr al-Baghdadi al-Husseini al-Qurayshi. Oh mes frères, restez fermes. Restez fermes, la victoire est proche inshallah. אז בצרפת מדווחים שחשוד היה תחת רשימת המעקב של רשויות המודיעין במדינה, רשימה שבה מופיעים כאלה שנחשדים כבעלי עמדות רדיקליות ושעלולים להוות איום ביטחוני. כפי שאנחנו רואים זה לא ממש עזר. כתבתנו באירופה, אנטוניה ימין, מספרת לנו שמאז 2015, אז התרחש הפיגוע בתיאטרון הבטקלן בפריז, נרצחו בצרפת 240 בני אדם באירועי טרור. זה מספר לא נתפס. נשאר בצרפת, אבל בנושא אחר לגמרי. 82 שחקניות מפורסמות שהגיעו להשתתף בפסטיבל קאן היוקרתי ניצלו אמש את הבמה הגדולה והמכובדת, יש לומר, שניתנה להן כדי להביע מחאה שקטה על חוסר השוויון המגדרי בתעשיית הקולנוע על גבי השטיח האדום. אגב, זה לא מקרי שנבחרו 82 נציגות, זאת כמות הבימאיות שהשתתפו בפסטיבל לאורך 71 שנותיו. In the same period, 1,688 male directors have climbed these very same stairs. Women are not a minority in the world, yet the current state of our industry says otherwise. And we stand today in solidarity with women of all industries. כן, אז אם אתם לא מזהים, נסביר שמדובר במדרגות המפורסמות שמובילות לפאלה דה פסטיבל, ארמון הפסטיבלים של כאן. שם מוענקים הפרסים השונים, כולל פרס דקל הזהב היוקרתי. בין אנשים שלקחו חלק במחאה, השחקנית סלמה הייק, קריסטין סטיוארט וזוכת האוסקר ג'יין פונדה, וגם קייט בלנשט שאותה שמענו מקודם. הפסטיבל נפתח ביום שלישי שעבר והוא יסתיים בשבת הקרובה. עכשיו לאורוויזיון, לא שכחנו, רגע לפני החגיגה הגדולה של נטע ברזילאי, עוד קצת חדשות. בישראל, ליתר דיוק במערכת הפוליטית, כבר מפנים מבט קדימה לרוח האירוויזיון בשנה הבאה, ככל הנראה בירושלים. שרת התרבות מירי רגב ושר התקשורת איוב קרא סיכמו הערב על הקמת צוות היגוי כדי לקדם את אירוח תחרות הזמר האירופית. אבל מאחורי הקלעים נראה שיש כבר מתיחות בין השניים. מוקדם יותר פנה כל אחד מהם בנפרד לראש הממשלה בבקשה לקבל לידיו את ניהול המבצע הזה. טקס המסורות מאחורינו, האירוויזיון לפנינו, ככה זה נראה. אבל הסיפור המרכזי של היום הזה היה חגיגה שהתרחשה בזכות נטע ברזילאי. כמה דקות אחרי הרגע המרגש הזה שני נחשון השליחתנו לאירוויזיון הייתה עם נטע מאחורי הקלעים בליסבון, עם המשלחת הישראלית וגם בזמן השיחה עם ראש הממשלה נתניהו. אני נורא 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 גאה להביא אירוע כזה לארץ. אני נורא נורא גאה לייצג את המדינה שלי. ולכל מי ששר את השיר ועשה, לא יודע, פרצוף שלי מסושי, אני אוהבת. אני אגיד לך שתי מילים, כן? כפרה עלייך. זה לשנה הבאה בירושלים, את פשוט נהדרת. Not your god! You stupid boy! Stupid boy!
אוקיי, אז מאחורי נטע עמד כמובן צוות של כוריאוגרפיות, מלבישות, מפיקות ועוד מומחי במה כאלה ואחרים, אבל מעל כולם היו שם מהיום הראשון ההורים שלה שאיכשהו הצליחו להימלט מאור הזרקורים בשבועות הבאמת מטורפים האלה. איך מתמודדים עם הקתרזיס הזה? הנה שני נחשוני ששוחחה גם עם ההורים של הכוכבת החדשה הזאת. היינו אותה כבר בגיל 3. אפשר לפני שהיא דיברה. ואז היא התחילה לדבר. היא עשתה לנו בית ספר. כל החיים. אני מרגישה שיותר מש... אני גידלתי את נטע, נטע גידלה אותי בהרבה מובנים, כי אתה צריך להתאים את החינוך לילד, לילד שאתה מקבל, למה שקיבלת. נצטרך ללמוד איך לחיות עם זה, איך למצוא את, את הזמנים האלה שאנחנו יכולים כמשפחה להיפגש. זה יהיה באמת מאתגר, אבל אני בטוחה שנצליח. הנפוץ ביותר השבוע היה כפרה עליה. עכשיו גם באירופה, החברים כאן בערב ערב החליטו לבדוק מה מקור הביטוי הכל כך ישראלי הזה. דוקטור רוביק רוזנטל, סופר וחוקר שפה, הגיע להסביר. הכל התחיל בצפון אפריקה, תראו. בערבית יהודית, נימשי אלך, אלך כפרה עליך. זאת אומרת, אני כל כך אוהבת אותך, אני מוכנה למות כדי לכפר על חטאותיך. ובשלב מסוים גם נפלה העליך נפל ונשארנו עם כפרה בתור הביטוי העליון הישראלי של אהבה וחיבה וקשר. ובין אלה שפרגנו ואמרו כפרה עליה וגם בין אלה שהתקשו לעשות זאת, נטע קצרה שבחים גם במדינות ערביות. תקרירנו לאחיר في هذه النشرة تتويج الإسرائيلية نتا بارثيلاي بلقب مساقب الفائزة طبعا في مسابقة اليورو فيجن للأغنية الأوروبية عن أغنيتها توي أو دوميا. انظر انظر إلي أنا مخلوقة جميلة أرحب بالأولاد وأحب ضوضاءهم وأنت أيتها المرأة الهائمة لا تنسي أنك سماوية لا تنسي هذا أبدا أنا أيها الولد الغبي לסט דומייתק. רן זינגר, זאת חתיכת מחווה מה שהם עשו שם. ה-BBC בערבית לקח את הטקסט של נטע ברזילי, ולא סתם לערבית, ותרגם אותה לערבית ספרותית גבוהה. זה לא רואים דברים כאלה. לא רואים את זה בכולולו, כולולו. פרגון אדיר, ואתה כאן על תקן גם מומחה לתחום העולם הערבי, וגם אנחנו משתמשים עכשיו ביכולות שלך לזכור את כל האירוויזיון, כל התחרויות שהיו אי פעם, כי שמתי לב שאתה יודע את כולן. והמדינות הערביות ככה מפרגנות, חלק מהן לפחות. תראה, המדינות הערב לא משתתפות באירוויזיון, יותר מוכר נזכיר אחת כזאת, אבל, זה, אבל, אבל ההסתכלות שלהם היא מבחוץ, על תחרות שלא קשורה, תחרות באירופה שלא קשורה אליהם, אבל התגובות רבות מאוד. איך הם רואים את זה? זה בכלל לא משודר אצלם. ערוצי לוויין, והיום באינטרנט, הרשתות עושות את העבודה שלהם, גם מי שלא רואה בבית את האירוויזיון. בעיקר ברשתות החברתיות. זה מגיע, בדיוק. והתגובות רבות, לא מפתיע, אבל נטע, כמו שהיא מעוררת את התגובות הפנטסטיות בעולם המערבי, גם בעולם הערבי לא פסחו עליה. בוא נראה. הנה, די מפתיע. יש כמה דוגמאות. האיש הזה, אנחנו כבר מכירים אותו מכמה וכמה התבטאויות, עבד רחמן קחטני, הוא סעודי, מתבטא לו מעט בעניין ישראל בזמן האחרון, תראי מה הוא כותב. השפה המשותפת של כל העמים, המוזיקה זוכה בכל. אני מברך על ניצחונה של נטע, הזמרת הישראלית עם הקול המדהים שלה, וגם את העם בישראל. דוגמה אחת. עוד דוגמה, עבד אל-עזיז עסם, הוא בכלל מדבר לא רק על נטע עצמה, אלא על התופעה. נטע ברזילי היא הפנים החשובות של המין היפה בישראל היום. אלה סעודים. זה לא כאלה שכנים קרובים שלנו של ירדנים ומצרים. אלה סעודים, ובכלל, שאת מחברת עכשיו את כל מה שקורה פה במזרח התיכון, שזה משהו שהוא לא נתפס. את הסיפור של המאבק, האינטרס המשותף של המאבק באיראנים, כן. והסעודים שמתחילים להתקרב אלינו, ופתאום שהסעודים מגיבים על השחייה שלנו באירוויזיון, זה עוד לא נראה דבר. וזה בכלל משרת את המסר ההתחלתי של האירוויזיון, שהיה מסר של ייחוד, אז במלחמת העולם השנייה. כן, פעם האירוויזיון, התחרויות הראשונות, התחרות הראשונה ב-56, בכלל דיברה על ניסיון לבנות אירופה חדשה. והנה, עכשיו אנחנו רואים את זה כאן אצלנו במזרח התיכון. מזרח תיכון חדש, כן. אבל זה לא הדבר היחיד שעניין אותם אתמול, נכון? הם היו עסוקים בסוג של אירוויזיון משלהם, אירוויזיון? The Voice, הגרסה הערבית של The Voice בבירות. עם כל הכבוד לנטע, זה לא, באמת לא מה שגרם לערבים, זה לא מה שעניין את הערבים בעיקר. הזמרת שאנחנו תכף נראה כאן ברקע, הזמרת שמה דומוע תחסין, זמרת עיראקית,
היא הזוכה הגדולה ב-The Voice, והיא, יש לה סיפור חיים מאוד מעניין, ההורים שלה נפרדו בגיל צעיר, היא לא זכתה לראות את אבא שלה עד לתוכנית, אפרופו סיפורי חיים מרגשים שמכניסים לתוך התוכניות האלה, היא צריכה לקבל את הניקוד המקסימלי, והקטע הזה של דומו תחסין, זה הקטע, עם כל הכבוד לנטע ברזילאי, זה הקטע שמדבר אל הערבים הרבה יותר. בוא נראה קטע. איך זה כן מתחבר אלינו? כי משרד החוץ היום עושה השוואה כלשהי. משרד החוץ, העמוד הפייסבוק, עמוד הפייסבוק המשובח, יש לומר, של משרד החוץ בשפה הערבית, ומי שלמעשה מרכז לו מעט את הפעילות שם, יונתן גונן, כן, עושים את החיבור בעצמם, ותראים מה הם כותבים שם בערבית. אגב, זה לא סתם ערבית, זה ישראל בלהג' אל-עיראקי. זה דף הפייסבוק וכותרתו ישראל בלהג העיראקי, ונכתב שם העיראקים והישראלים חוגגים ביחד ניצחון, האחד אירופי, השני ערבי, בזמן שישראל זכתה באירוויזיון, אז אמרת העיראקית דומו תחסין זכתה בתוכנית The Voice. עכשיו, את יודעת שאת מסתכלת על נטע, את מסתכלת על דומו, ואת רואה שיש משהו, המסר הזה של נטע הוא, איך נטע אמרה בעצמה אתמול בתחרות, לחגוג את השונות, לחגוג את ה... לקבל את השונה. לקבל את השונה, לקבל את האחר, ואת רואה את דומו, ואת רואה שיש משהו שמתחיל להסתדק גם בתוך העולם הערבי. אגב, שיר בערבית, באירוויזיון בשנים, באיזושהי שנה, אתה זוכר שיר שכזה? יש דבר כזה, זה קרה פעם. זה קרה ב-1980. כשמרוקו השתתפה פעם אחת באירוויזיון, זמרת תושמה... מרוקו הייתה באירוויזיון. מרוקו הייתה באירוויזיון. Okay. רשות השידור המרוקאית הייתה באיגוד השידור האירופי. אני לא יודע מה מצבם כיום, צריך לברר את זה. הם כבר לא באירוויזיון. אבל זמרת תושמה סמירה בן סעיד, עלתה אז על הבמה, זה היה בהולנד, ב-1980, ושר השיר הוא שמו בתוקת חוב, אם תרצי, איגרת אהבה, מכתב אהבה. ומי שאוהב מאז אירוויזיון... לא היה? מאז הם לא היו. מאז אנחנו היינו עם אחינו המניני ועם מירה עווד, את זוכרת את השיר There Must Be Another Way, שהיה בו גם מילים באנגלית וגם בערבית וגם שיר מפייס שכזה. כן, והייתה עוד זמרת לדעת צרפתיה ממוצא טוניסאי בשנת 90 או 91 באירוויזיון, אבל השפה הערבית, אגב, לדברת על הערבית, אתמול המגישה מטעמנו, לוסי איוב, ברכה את אירופה. זרקה משפט בערבית. תקשיבי, לשמוע ערבית באירוויזיון זה נדיר, אבל יש מי שזוכר, כמו שנראה עכשיו את סמירה בן סעיד, זוכר שזה עוד משהו שפעם היה קיים. בוא תשמעי את זה. טוב, יש לנו עוד שנה שלמה להתכונן. ערן, תודה רבה. תודה רבה. לפני שנסיים, הנה תחזית מזג האוויר חסות ונמשיך. התחזית משודרת בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. הלילה ייתכנו גשמים קלים בעיקר בצפון הארץ. מחר הגשם ייפסק. צפויה התחממות קלה, אבל ימשיך להיות קר מהרגיל בעונה. שימו לב, מיום שלישי מתחמם בהדרגה, בחמישי ובשישי יהיה חם מהרגיל עד שרבי בכל אזורי הארץ. התחזית משודרת בחסות. בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון. מעניין לחיות פה. זהו, אנחנו סיימנו. רומי נוימרק תהיה כאן מחר ב-10:30. חדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר, גם באפליקציה של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. מיד אחרינו תשודר התוכנית היהודים באים. שיהיה לכם לילה טוב ושקט. להתראות.